play dead. Play dead. תעמיד פני מת. מה? תעמיד פני מת. בדרך כלל צריך לתת להם קצת זמן עד שהזנב נכבה, עד שהם לגמרי מורידים את הראש. אני עוזר לבד. הוא עוזר לבד, יריד הראש. בסדר, זה ממש ממש קשה. אבל לא עולה, אז מה? להתעלם ממה שלא עושים לו. נבח. הייתה תלונה קטנה. בכלל מה קרה, מה קורה. מה נסגר? אם היינו פה, הוא היה אמור. התרחילו על הראש. אנחנו לא נתעלל בהם, אנחנו נשים דברים שלא פוגעים בהם. אמיתי, מה זה שזה יותר? טוב, נשאר.